שלום, אני טלי מאופק הפקות, והפעם אני רוצה ללמד אותך את שיטת הגמילה מחיתולים הסודית שלי. גמילה מחיתולים יכולה להיות תהליך מסובך וקשה להרבה ילדים. לפני שהקמתי את אופק הפקות לפעילויות מרגשות וחינוכיות לגיל הרך, ניהלתי גן פרטי במשך 12 שנים. ההתמחות שלי בתיאטרון בובות החלה לשמש אותי בכל תהליך חינוכי בגן, וגיליתי שבובת תיאטרון היא כלי אדיר כשזה מגיע לגמילה מחיתולים. אז איך זה עובד? לוקחים בובת תיאטרון עם פה מדבר, אפשר גם בובה ללא פה, ממש כל בובה שיש לכם בגן, החברה שלהם לגמילה מחיתולים. הייתי מושיבה את הבובה צילי על האסלה או על הסיר מול הילד ואומרת, הנה, היא עשתה פיפי, כל הכבוד צילי. וככה הייתי מחזקת אותה מול הילד, מחבקת אותה, מנשקת אותה. לילדים קל יותר להזדהות עם בובות או עם ילדים אחרים מאשר עם מבוגרים. ככה הילד רצה לחקות את צילי. כמו צילי, גם הוא רצה לחוות הצלחה ולקבל חיזוקים. כדי להתמודד עם הכישלונות בתהליך, צילי גם חובה כישלונות. אוי, תראה מה קרה לבובה צילי, ברח לה פיפי בתחתונים. ככה הילד מבין שזה לא סוף העולם, זה לא קורה רק לו. מה נגיד לצילי שברח לה פיפי? איפה עושים פיפי בתחתונים? והילד היה עונה. קל לילדים לדבר על הבובה ולא על עצמם. זה מוריד את הלחץ ומעלה את הביטחון של הילד. לאחר מכן הוא מסביר מה הבובה צריכה לעשות, ובגלל ההזדהות עם הבובה הוא מתחיל להתנהג ככה בעצמו. הילד מגלה מה הפעולות שהוא עצמו צריך לעשות כדי להצליח. צילי הייתה מדברת איתי ועם הילד, וכך גם הילד היה מקבל ביטחון לשתף אותי בקשיים שלו. את הבובת צילי הייתי משלבת גם במפגשים בגן, ואומרת דברים כמו, שלום ילדים, אתם יודעים שאני ממש שמחה הבוקר. הבובת צילי עשתה פיפי בסיר. בואו נגיד כולנו יחד לצילי כל הכבוד. כל הכבוד צילי. יש פה עוד ילדים שיודעים לעשות פיפי בסיר כמו הבובת צילי? באמת? נועה, גם את עושה פיפי בסיר כמו צילי? וואו, ילדים, בואו נאמר כל הכבוד גם לנועה. חיזוקים, חיזוקים, חיזוקים. הבובה משמשת אותנו, הגננות, ככלי לחזק את הילדים בזמן תהליך הגמילה מהחיתולים. ואם בא לכן להשקיע אפילו יותר, אפשר להכין לכל ילד בגן מתנה, בובת חבר לגמילה מחיתולים שתלווה אותו גם הביתה. מתנה כזו תעזור לילד ותחמם גם להורים את הלב. הם יודו לך על העזרה והאכפתיות ויספרו לכל החברים שלהם על השיטה הייחודית שלך לגמילה מחיתולים. בהצלחה! אשמח אם תכתבי לי תגובות כאן למטה. אז להתראות בטיפ הבא.